אם אתם באמת, אם אין לכם בעיה לשבת עם נתניהו, אז גם מה הבעיה שלכם להשלים לו ל-61? זאת אומרת, אני לא יודע, אולי איתמר יודע. לא, זה הכל לשון כפולה, פשוט אי אפשר כבר להבטיח הבטחות, כי הם למדו מה המחיר של הארכיון. איילת שקד, אם זה יהיה הסיטואציה הפוליטית, אני לא אומר שהיא לא תלך עם נתניהו, כי הדבר היחיד שמעניין אותה כמובן זה איילת שקד, אבל אם תהיה לה אופציה ללכת לצד השני, כולל ללכת עם המשותפת, היא לא תהסס לשנייה ותעשה את זה, זה גם מה שעמד בפרק, על הפרק בממשלה האחרונה, והיא לא הביאה שום הסתייגות. כן, אתה רואה את איילת שקד, יועז זנדל וצבי האוזר הולכים ביחד עם המשותפת? נפתלי בנט סגר עם יאיר לפיד ודיבר איתו על שיתוף פעולה עם המשותפת, זה כבר לא כל כך סוד. אני לא זוכר את איילת שקד דופקת על השולחן או מפרקת את הממשלה, אפילו ניר אורבך, אתה יודע, שלא התגלה כאיזה מישהו שעשו עם חוט פלדה, עם חוט שדרה מפלדה או טיטניום, אפילו עושה על זה איזשהם בעיות. איילת שקד פשוט המשיכה לתחזק את הדברים האלה. היא לא בימין, היא גם לא אמרה שום דבר ימני שמה. הדבר שאני הכי אהבתי בהצהרה שלה, היה שהיא אמרה שהיא עושה חשבון נפש, והיא מתנצלת. היא אפילו אמרה מתנצלת, אבל לא משנה, מצטערת בפני המצביעים שלה, אבל בעצם במשפט אחרי זה אמרה שזאת הייתה ממשלת ימין, והיא לא שינתה מערכי הימניים. זאת אומרת, אני מאוד מתנצלת שאתם סתומים וטיפשים, ולא הבנתם כמה אור אנחנו רואים וכמה אנחנו מפוקחים. זאת לא מישהי שאפשר לסמוך עליה בשום צורה. אני גם לא מבין מה האלטרנטיבה. נגיד שלנתניהו אין 61. אני דווקא נורא התלהבתי מהתמונות האלה שאנחנו רואים על המסך ועל הריות, הריות משדר רצינות. כן, א', הם שניהם נראים טוב וזה מצוין, רק שזה לא עוזר בפוליטיקה. בסופו של דבר, אם היא אומרת שהיא לא תשלים לנתניהו ל-61, זה אומר שהיא תהיה מוכנה גם לבחירות שישיות, ואני די בטוח שהיא בכלל הלכה למהלך הזה רק כי רצה למנוע בחירות חמישיות. אז עכשיו בחירות שישיות טוב לה, אסור להאמין לאישה הזאת. קובי, אתה חושב באמת שהם ילכו לבחירות שישיות, או כמו גם ליברמן למשל מציב הרבה תנאים, לא יושב עם נתניהו, לא יושב עם החרדים, כן יושב עם הליכוד בלי נתניהו, אולי זאת גם התוכנית של הרוח הציונית. תראה, בסופו של דבר אני כן חושב שלאיילת שקד בחירות שישיות זה דבר טוב כרגע, שהיא תוכל אולי אפילו יותר לחזק את מעמדה במידה ויהיו בחירות שישיות. אנחנו רואים שהיא לא נוסקת בסקרים, גם החיבור הזה עם מנדל והאוזר כבר מראש כשהוא דובר, כבר ראינו שזה לא מוסיף לה איזשהו כוח אלקטורלי. בחירות שישיות זה כן דבר שטוב לה עכשיו, אבל גם נמצא נקודת הנחה שהיא באמת עוברת את אחוז החסימה והיא תצליח להיכנס לכנסת בכל אופן. כן. אני כן חושב עדיין שהיא תעדיף בחירות שישיות מאשר ללכת שמאלה, כי שוב, כי היא כבר חושבת קדימה.